קניתי את הבולים, כל המשרד מלא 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 בולים, מלא. כן. אתה שומע ססון חשבתי על... ססון! כן, שלחתי לפקס... מנהל, מה נשמע? תגידי, מה קורה עם החבילה שביקשתי ממך לשלוח? חבילה? חבילה? לא היה חוטים, אז לא יכולתי לקשור אותו בחוט. לא היו חוטים, כן, אני יודע, עכשיו יש מחסור בחוטים. יש כזה מחסור שאפילו אלה שקופצים חבל, קופצים עכשיו בלי חבל כי אין להם חוטים. ותגיד לי, מה עם הבולים שביקשתי ממך לקנות? הבולים? כן? הבולים, שהלכתי לדואר, מוחמד, הוא היה חולה, המנקה. הוא אמר שאמרו שם שסגרו את הדואר, אז זהו. הבנתי. מוחמד היה חולה, אז סגרו את הסניף של הדואר, וסגרו את הסניף בכל הארץ, את כל הסניפים סגרו, וסגרו גם בקפריסין רצו לסגור. טוב ששמה לא סגרו. ותגיד לי, הפקס שביקשתי ממך לשלוח לפני 4 ימים, שלחת? אני חושב שכן, כן, שלחתי. אתה חושב שכן. נכון, גם אני ראיתי את היונה שעפה פה והביאה את הפקס, כל הכבוד לך. צוחק, עכשיו מתקשר אליי לקוח, מרוגז, כועס, 4 ימים הוא מחכה לפקס הזה. 4 ימים, לא יכולת לשלוח את הפקס? אני לא מבין אותך, מה צריך להיות? אני מצטער. מצטער, זה מה שיש לך להגיד. איזה מזל שיש לנו במשרד הזה את ינקלביץ'. ינקלביץ' עושה כל מה שמבקשים ממנו, ומה שלא מבקשים ממנו עושה הכל על הדרך הכי טובה. הלוואי שגם אתה היית לומד ממנו, לוקח דוגמה, אתה וכל הפקידים שכמוך. תגיד לי, כהן היה פה היום? כהן? כן, כהן היה פה, היה, כן, הוא בא ומה לפה. הוא עשה? מה הוא עשה? כלום, שום דבר הוא לא עשה. מה אתה עשית? אני עזרתי לו. ינקלביץ'. קח דוגמה מינקלביץ'. טוב, שמע, אני עכשיו הולך. כשאני חוזר, אני רוצה את כל העניינים מתוקתקים, פיקס, פקס. ברור? כן. אל תאכזב אותי. אל תדאג, המנהל, אתה תהיה מרוצה ממני. אני אהיה מרוצה ממך. אתה יודע מתי? ביום שתעוף מפה אני אהיה מרוצה ממך. היי, מה שלומך? כן, אני במשרד. לא, המנהל? לא, זה טמבל גמור, עוד מעט יעיפו אותו. כן, הוא חושב שכל העבודה הוא עושה, אני עושה את כל העבודה, אני. הוא חושב שהוא עושה הכל, תאמין לי, זה טמבל כפול 5, טמבל פי 10 טמבל. טמבל כפול 5, כן, טמבל מושלם, אבל מושלם, כן. אתה מבין? זה... אבל מושלם, זה הצגה, זה לא באמת, זה לא... אבל מושלם, זה מה שאתה חושב על המנהל שלך? אבל מושלם! זה לא באמת, אני דיברתי עם חבר שלי, זה אני אבל מושלם, לא אני, לא אתה. זה באמת אבל מושלם. כן, זה, כן. תיזהר ממני! שלום, מי אתה? המנהל נמצא? המנהל הוא לא נמצא. טוב, אז פעם אחרת אני אלך. כן, אבל מה אתה רוצה? לא, תבוא, תגיד מה אתה רוצה. טוב, אני אשאל אותך, אולי אתה יכול לעזור. כן, מה אתה צריך? שאלה, אבל לא תיפגע? לא, אני לא אפגע, מה? השאלה היא חשובה מאוד. המנהל נמצא? לא, אז אני אלך פעם אחרת, לא נורא. תגיד לי מה אתה רוצה. לא, זה בסדר. לא, תגיד לי מה אתה רוצה. אתה תענה לי אבל? כן, אבל לא אם המנהל נמצא. לא, ברור שלא, ברור. שאלה רצינית. כן, שאל. המנהל נמצא? אל תחד בשאלות.
לא? לא. אז פעם אחרת אני אבוא, לא נורא, אני אלך. בוא. תגיד לי, איך קוראים לך? ינקלביץ', יצחק ינקלביץ'. אתה יצחק ינקלביץ'? לא טוב, אני שם. אתה? וואו! איך המנהל משבח אותך, מעלל אותך. אותי? כן, אותך. וואי, ינקלביץ', מה שלומך ינקלביץ'? לפני שנתת לי את המכה הרגשתי יותר טוב. הוא לא נמצא? לא נמצא. אז אני הולך, לא נורא. לא, בוא תספר לי מה אתה רוצה ממנו. אני אגיד לך, אספר לך? כן, תספר. טוב. המנהל נמצא? כבר חשבתי שעברנו את זה כבר. עברנו את המנהל? כן, לא, אתה צריך לספר לי מה אתה רוצה מהמנהל. טוב, אני אספר לך, אבל אני רציתי לבקש, אני לא יודע אם הוא יסכים. רציתי לבקש תוספת למשכורת. כן? כמה זה הרבה. לא, תגיד לי כמה תוספת אתה רוצה. טוב, אני אגיד לך. לא, זה יותר מדי. לא, תגיד לי כמה קודם כל, איך להוריד אם אני לא יודע כמה. קודם כל תגיד לי כמה אתה רוצה. אבל אתה לא תצחק, לא, מה פתאום, למה? אתה ינקלביץ', אתה כל דבר אתה עושה פה במשרד. יש לך זכות לבקש מה שאתה רוצה. הכל עליי? כן. כל הדברים? כל הדברים פה עליך. תדע לך כל מה שזז כאן בזכותך. באמת? גם הזבובים? לא. חשבתי זה המנהל. אז תשמע. רציתי לשאול, אבל אם המנהל לא כאן, לא, בוא תגיד לי. תשמע, אני רוצה לשאול אותך משהו. אני רוצה תוספת למשכורת, אבל זה הרבה. לא, תגיד לי כמה תוספת. לא תצחק? לא, אמרתי לך כבר, די, תגיד לי כמה תוספת אתה רוצה. כל חודש אני רוצה שהוא יוסיף לי משכורת 2 שקל 60 אגורות. ידעתי שתצחק, ידעתי. אולי שקל וחצי? זה כל מה שאתה רוצה. אתה ינקלביץ', אתה זה שעושה פה הכל במשרד. אם אני הייתי במקומך, הייתי הולך למנהל, אומר לו שולץ! אני רוצה 1,000 שקל ועלה ב2 דרגות! זה מה שהייתי מבקש. לשולחן? כן, בוא נגיד לך. אתה בא, עומד לקוף, לוקח 3 צעדים, דופק על השולחן ואומר שולץ! אני רוצה עלה ב2 דרגות ותוספת של 1,000 שקלים למשכורת! ככה! תן לי! כן, בשבילך הוא ייתן. כמה צעדים אמרת? 3 צעדים אחורה. אם יש 2.5 זה לא... שיש 2.5. תראו, זקוף, כן? זקוף, עמדה זקופה, כן. אני לא יכול... זה השול, אתה ינקלביץ', אמרתי לך, אתה ינקלביץ', אתה מה שאתה עושה, בלעדיך המשרד לא יכול לעמוד. לא. אתה זה שעושה פה הכל אתה. יש לך זכות לבקש מה שאתה רוצה. ככה על השולחן? כן. עוד פעם כמה צעדים? 3 צעדים אחורה, כן. אני לא מסוגל. בוא תסתכל על האוטו. לצוק שוט ככה? לצוק שוט, כן. כן? כן. תגיד לי, אם ייתנו לי תוספת, אז יהיה לי גם... אני יכול לקנות מנה פלאפל? בטח. עם טחינה? גם כן? עם טחינה גם, טחינה. וגם תוספת צ'יפס, גם צ'יפס. גם צ'יפס? כן. אני מנסה. שולץ! אני רוצה 2 דרגות ו1,000 שקל מנה פלאפל וצ'יפס וטחינה וגם צ'יפס גם? גם צ'יפס גם כן. טחינה. חריף. גם חריף. גם די חריף. בסדר. אז תן לי שולץ, מנה פלאפל וטחינה ובלי חריף. הנה, הוא בא, הוא מגיע, תתחבא שם. נו, מה קורה בפקס? שלחתי המנהל, שלחת, כן, ראיתי את המטוסים שליוו אותו. כן. עכשיו אני רוצה לשבת פה, שקט, אל תפריע לי, אני עושה את החשבונות שלי. מה זה, מה? זה... יש כאן זבובים שמצביעים אותי. זבובים, שמור על השקט. לא!
כואב לי הראש. לך אחד הראש, לא עושה פה כלום, איך יכאב לך הראש? תן לי ריכוז, שקט! עשה טובה! קצת שקט, מה ביקשתי? גם זה אי אפשר! מה זה עכשיו? זה? זה לא, זה ריקוד תימני שנזכרתי בו, הנה תראה. סתם, זה היה חלק מהריקוד. אתה רוצה לשמוע בדיחה? נו. למה שתי תימנים לא עוסקים בפחחות רכב? למה? כי אם אחד ידפוק על הפח, אז השני יתחיל לרקוד. בסדר, עכשיו שקל, 2 דקות, עם סכינה, בלי חיים, 2 דקות, עם האלה זה מה? מי אתה? מה? אני אנקלביץ' קוראים לי. אנקלביץ', זה בסדר? שוש! אני רוצה לעבוד! 2,000 שקל, 2 דקות, אני רוצה שתיתן לי תוספת 2 דקות ו1,000 שקל תוספת. ומנה פלאפל עם טחינה ועם צ'יז, בלי חריף. לא יכול להיות. אין בעיה. אתה לא קורא שאחרי חריף. מה? אני שורף לי הפה. תשמע, בשבילך לא 2 דרגות, אתה עכשיו עולה דרגת מנהל. אני מנהל? ויש לך תוספת 10,000 שקלים, כן. ובגלל שאתה גם מנהל, אז עכשיו יש לך את הסמכות לקבל אנשים לעבודה ולפטר אותם. ואני אוכל לקנות פלאפל? פלאפל, יאללה, בהצלחה. עם צ'יפס! עם צ'יפס והכל, יאללה. אני אשב על הכיסא שלך? בבקשה, בהצלחה. הייתי מנהל, אה? טמבל, טיפש, אבל אידיוט. למה? כי זה מה שאתה, טמבל, טיפש, אבל ואידיוט. סליחה, למי אמרת את זה? אחרת איך היית מגיע לפה? סליחה, למי אמרת את זה? לך, אלא למי? אתה אמרת למנהל מילים כאלה? אחרת איך היית מגיע לפה? אין, אתה לא תגיד... לא, אתה לא תגיד מילים. אל תחזור למילים האלה, הבנת? בזכותי אתה פה אבל. מה אמרת מקודם? טמבל, טיפש, אבל אידיוט. אם קח את החפצים שלך, אתה מפוטר. בזכותי אתה פה, מה אתה כן, מדבר? בזכותך אתה מפוטר, אבל אני אומר...